הם נהרגים כי רבותיהם מלמדים אותם תורה מעוותת. את המשפט המצמרר הזה אמר הרב לנדו על הלוחמים הדתיים-לאומיים. וגם הוא אמר, אפשר בלי מדינה לחיות טוב עם הערבים. אם נלך עוד אחורה, היה די טוב כשמשלו כאן הערבים. הם מביאים כסף לארץ, הערבים אוהבים כסף. הוא גם כמובן ציין שהערבים הם פראי אדם. כל זה התפרסם בכיכר השבת, וכמובן פורסמה הכחשה לאחר מכן. בינתיים הרב כבר צוטט בכלי תקשורת ערביים כחיזוק לכך ששליטה ערבית בארץ ישראל עדיפה על פני הציונות. ואני שואלת, איך מתקדמים מכאן? חונכנו לציות מלא לרבנים, ולאמונה שאסור לפקפק בדבריהם. אז מה עושים עכשיו? איך קרה שמנהיג ליטאי מיינסטרימי, ראש ישיבת סלובודקה, שישיבתו גם מקבלת כספים מהמדינה, משמיע קול כל כך מתבדל, וקרוב בעמדותיו לפלגים ירושלמים קיצוניים? מה קרה לישיבת סלובודקה, שחרתה על דגלה היגיון? אופס, כנראה שכחנו שעולם התורה החרדי פורח בזכות הציונות, ובזכות הכספים שמדינת ישראל הזרימה לאברכים ולבחורי הישיבות. תגידו, אתם חושבים שהערבים היו נותנים לנו תקציבים גדולים יותר?